טוב, צריך להתרגל לעניין הזה. מה אני מנסה לעשות פה בעצם? הבלוג בישראבלוג, קצת נמאס לי לכתוב בו, כי אני קולט שכל פעם שאני מקבל את הדחף לכתוב בו, אז יוצאים לי בעצם בדיוק אותם פוסטים, רק בניסוחים קצת אחרים, ואני ממש לא אוהב לחזור על עצמי. אז החלטתי לנסות משהו אחר, ולנסות לעשות איזשהו בלוג וידאו כמו שקיים, יש כל מיני כאלה שעושים את זה בארץ ובעולם, יותר בעולם אני חושב, בארץ לא יצא לי כל כך לראות, אבל אני גם לא כזה טיפוס של בלוגים. בכל מקרה, קצת מוזר לדבר למצלמה בלי שאני יודע מי הקהל יעד, הקהל שיצפה בזה. יש איזה כמה סיבות שאני עושה את הניסיון הזה, שזה גם אולי להתגבר על כל מיני פחדים וביישנות אפשר להגיד הפחד להתפדח שקיים אצלי והרבה פעמים עוצר אותי ומונע ממני לעשות כל מיני דברים שאני רוצה לעשות. גם צריך חשוב להתנער קצת מהמון ביקורת עצמית שיש לי. וזהו, ואני צריך להתקדם קצת, אני רוצה להתקדם. לא כל כך יודע על מה לדבר כאן, לא תכננתי שום דבר, חשבתי קצת, הדברים עובדים יותר טוב במחשבות, אבל חשבתי לספר על זה שהתקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שאני נמצא בה עכשיו יותר נכון, היא תקופה שהולכת לקראת דברים, שינויים, חלקם גדולים, חלקם אני לא יודע כנראה כמה הם השפיעו, כמו למשל זה שעכשיו אני נמצא בדירה שנכנסתי אליה לפני כמעט שנה ברמת גן, עם שותפה, והחוזה הזה נגמר בסוף יוני, אני צריך לעבור דירה, אני רוצה לעבור דירה, ואת החיפושים עדיין לא התחלתי לעשות ממש ברצינות, בעיקר בגלל שהמודעות באתרים השונים בדרך כלל הולכות או מיידי או שבועיים קדימה, וגם בגלל שאני לא יודע בדיוק לאיזה אזור אני רוצה לעבור ועם מי אני רוצה להיכנס לדירה, אז זה דברים זה משהו שצריך לקרות בחודש הקרוב. חוץ מזה יש את הפרויקט של 48 שעות של הסרטים, שעם השותף שלי מק בחברת הפקות שאנחנו מנסים לדחוף ולהקים בימים אלה. אז יש את הפרויקט הזה שב-16 ביוני אנחנו נכנסים ל-48 שעות מאוד אינטנסיביות, ועד ה-16 ביוני אנחנו נצטרך לעשות הרבה אבקה מקדימה, למצוא שחקנים, צוות. יש עכשיו כל מיני דיבורים על זה, אני אמרתי שאני רוצה להיות העורך של הסרט וקצת חושש לגבי זה, כמו שאני תמיד דואג וחושש לגבי כל דבר. זה אני כרגיל עובד, מבזבז המון זמן בעבודה. עכשיו אני נמצא בבית פשוט בגלל שאני כל יום הולך לשעה לפחות, לפעמים זה לוקח קצת יותר זמן הביתה בשביל לאכול ארוחת צהריים, אז נראה לי שעוד כמה שניות אני אסיים את זה ואלך באמת לאכול משהו, איזה מרק. והסוף שבוע זה גם כן יהיה יחסית מעניין. יש משהו שאני בהחלט צריך לעשות, זה לנצל את כל הזמן הפנוי שיש לי, ויש לי המון זמן פנוי, ולנצל אותו בשביל דברים פרודוקטיביים, כמו למשל ללמוד את התוכנה של האפטר אפקט, שיכולה מאוד לעזור לי בעבודה שאני שואף להגיע אליה, שאני רוצה להגיע אליה, כדי שאני אוכל לצאת מהעבודה שאני עושה כרגע, ה-day job, ודברים בסגנון הזה. כי מה שקורה כרגע זה קצת משעמם לי ואין לי סבלנות לשבת מול המחשב יותר, אז אני בדרך כלל הולך לישון אם אין לי סיבה טובה לשבת מול המחשב או לצאת מהבית, אז אני פשוט מבזבז זמן בשינה וחבל. אתמול דיברתי עם ידידה שלי, אמרה לי שזה מה שהיא עושה רוב הזמן, הולכת לישון או יושבת מול הטלוויזיה ולא מתקדמת ולא עושה שום דבר. ומאוד הזדהיתי עם זה, אבל
זה רק אנחנו שיכולים להוציא אותנו, את עצמנו מהמצב הזה. מהתקיעות. טוב, זה היה ניסיון מעניין. חשבתי שזה יהיה שאני אדבר פחות זמן, אבל אני רואה שכבר עברו יותר מ5 דקות. אז טוב, אני אעלה את זה ונראה איך תראה ותשמע הפעם הבאה. ביי.